מון נייט, ויש לנו כנראה שחקן שיגלם את מון נייט בסדרה בדיסני פלוס, וזה אוסקר אייזק, הוא כרגע בדיבורים, לא רשמי. נויס, אני לא שמעתי על זה. הוא כרגע אינטוקס, מה שנקרא, בתעשייה. ואוסקר אייזק, אם אתם מכירים, היה את פה בסרטי הסטאר וורס האחרונים, היה אפוקליפס ובאקסמן. שחקן נפלא, היה בהרבה סרטים טובים. הוא היה בדברים, כן, יותר יצירתיים כאלו, אמנותיים. איך קראו לסרט עם ה-AI? כל פעם, אקס מכינה? אקס מכינה, כן. אוי, מדהים, סרט כזה טוב. סרט מצוין, הוא היה גם די מוזר כזה, היה דמות טובה. הוא שחקן, אני חייב לאוסקר אייזק, הוא שחקן לא מתודי, אבל הוא שחקן תיאטרון, הוא יהיה מהתיאטרון במקור, והוא שחקן שרואה את המשחק בתור אומנות, ולקחת שחקן כזה רציני, כאילו, אוסקר אייזק לא היה מסכים לכל דבר. הוא הסכים לסטאר וורס. זה דיבייטבל, אתה יודע, הוא כן היה באפוקליפס, כן, בזמן, הוא צריך כסף. אבל הוא מנסה להיות, כאילו, אתה יודע, שחקן גדול, והיה לו הרבה הזדמנויות, ואיכשהו זה הלך, אבל לא כל כך הלך. כאילו, סרטי סטאר וורס די, נראה לי, נשכחים יהיו. כן. אבל אוסקר אייזק הוא שחקן טוב. כן, הוא יהיה גם בדיון, שכנראה לא יצליח. נכון. שכנראה הולך להיות הסרט הכי טוב שיש בעולם. אבל זה יהיה מעניין לראות אותו בתור דמות שהיא מון נייט, שהוא כאילו משוגע. מישהו שמשחק, לראות אותו משחק מישהו משוגע, גם עם פיצול אישיות, ורוב הזמן גם עם מסכה, כאילו זה יהיה, זה מעניין. אגב, הוא יהודי, לא הדמות? הוא בן של רב או משהו כזה? כן, הוא בן של רב, אבל הוא לא יהודי. אוקיי. כי יש לו קטע עם הנוצרות, יש לו כמה סיפורים עם הנוצרות. מעניין, מעניין, לא שמעתי על זה, אני חושב שזה לוק מאוד מאוד מעניין. כי צריך למצוא מישהו שיוכל להעביר באמת השיגעון של מון נייט. אם אתה לא תצליח להעביר על המסך את השיגעון של מון נייט, הסדרה הזאת לא תלך. אתה רוצה לספר טיפה לדמות? אני רוצה לשמור את זה להיסטוריה של האמת. סבא. כי מון נייט, אני מאוד מאוד אוהב את הדמות של מון נייט. מאוד אוהב. זה אחד הדמויות עם הרקע היותר מעניין שיש במרוול. נראה כזה שילוב של בטמן עם הוא בטמן. איך קוראים לה? ספון, טיפה. כן, ספון, תמיד יש את הבדיחה הזאת, שתיקח את בטמן בדי-סי, תעביר אותו למרוול, הוא יהיה מון נייט, תעביר אותו לאימג' הוא יהיה ספון. כאילו זה שלוש דמויות שהן על אותו בסיס כזה. אבל מון נייט הוא דמות מעולה עם עומק, לא רק שהוא הרד, אין למון נייט באמת, כאילו אתה יכול להגיד שיש למון נייט כוחות, אבל אין לו באמת כוחות as in super, כאילו אף או משהו כזה. מה שכן, הוא משתמש בשכל שלו, משתמש בשכל שלו הרבה, ובהרבה סצנות שלו בקומקס שהוא נלחם, אז הוא כזה כמו הסצנה של שרלוק הומס עם רוברט דאוני ג'וניור, של כזה אני הולך לעשות את זה וזה מה שהולך לקרות, ואז זה מה שהולך לקרות, וזה וזה וזה, ואז רואים אותו חושב תוך כדי, וזה קיצור. כן, כן, זהו. טוב, מעניין, אוסקר אייזיק, דאם, זו חדשות ממש טובות, זו חדשות ממש טובות. כן, כמובן, זה עוד טוב. לא רשמי, עוד לא סגור, זה עדיין בדיבור, הוא כנראה במשא ומתן איתם, וכמו שזה יכול להיות שזה שקרי לחלוטין, כן, אז נחכה נראה. על שיהל כמרו שסגור מישהי, וזה אפילו לא היה זה, אז בוא נחכה. אבל אוסקר אייזק זה מעולה, זה ממש מעולה.